בוא נתחיל. אני רוצה, מאתמול עד היום חקרתי את התולדות של... סיפרת לכם שבזכות מייג'ור מנק פולי, הוא הציל את סבא שלי, אז למעשה בזכותו אנחנו חיים היום. ממש ככה. אז ככה. חוץ מפרנק פולי וגם הקינדר טרנספורט, הקינדר טרנספורט זה היה שלושה אנשים שפעלו, בין שני יהודים וחסיד אומות העולם. פרנק פולי זה המייג'ור, שהוא היה נותן את הסרטיפיקט ואת הוויזות, והיו עוד שני יהודים, אחד קראו לו וילפריד ישראל, הוא היה מולטי מיליונר, ואוברט אולק, הוא היה בקהילה. אז... עכשיו, פרנק פולי הוא למעשה היה אחראי על האשרות, אבל באמת זה רק היה כיסוי, כי התפקיד האמיתי שלו זה היה להיות מרגל. הוא היה קצין ביון בריטי, אבל הוא היה מרגל בתוך גרמניה. עכשיו, וילפריד ישראל, הוא היה המנהל של אוברט פולק. היה לו חנות ענקית שהיה לו 2,500 עובדים, כולם יהודים, וכשהתחיל הפרעות ביהודים בגרמניה, אז הוא לקח את העובדים שלו, הרי בליל הבדולח מה עשו? סגרו את כל החנויות של היהודים, גם את החנויות של וילפריד ישראל, סגרו את החנויות שלו. אז הוא שלח את העובדים שלו לחוץ לארץ, למעשה הוא הציל אותם, את החיים שלהם, והמשיך לשלם להם מזכורת כאילו הם עובדים, הם בכלל היו בחוץ לארץ. סגרו לו את החנות, הנאצים סגרו לו את החנות. אבל בגלל שראשי השלטון של הנאצים הוא היה מול המטה של הגסטאפו, הוא היה, מול העירייה הוא היה, מול העירייה של ברלין, ממש מול העיניים שלהם היה כתוב ישראל. אז ניכר להם את העיניים מאוד מאוד, והם היו קונים, כי היה לו חנות מאוד מפוארת, כמו כל בו ענקי כזה היה לו, זה ניכר להם את העיניים, אבל הם היו חייבים לו און תועפות, אז זה עזר לו אחרי זה להציל יהודים. אז תארו לכם איזה יהודי זה, הוא היה זה שנותן את הכסף, ו... אוברט פולק היה עובד אצלו. עכשיו, הם יצרו מנגנון כל כך סודי של להציל יהודים, שסך הכל לפני 10 שנים בערך התגלה שהוא הציל למעלה מ-20,000 יהודים. 20,000 יהודים. הקינדר טרנספורט של 10,000 יהודים, הוא הציל אותם והוא שילם על זה. הוא שילם על זה. גם הכיס שלו וגם אסף כספים אחרים. הוא שילם על זה, 10,000 יהודים, ועוד 10,000, לפחות 10,000 יהודים נוספים, הוא הוציא אותם מגרמניה, שהוא משלם מכיסו, ובתוכם הסבא שלי. אז יוצא שבזכות שלושת האנשים האלה, אני ושתבר שמו לעד והמשפחה שלי חיים, כפשוט או ממש. אז זה פרנק פולי, שהוא היה מייג'ור. בצבא הבריטי, הוא היה אחראי על האשרות בשגרירות בריטניה בברלין, וילפריד ישראל, שהוא היה מולטי מיליונר, ומי שהיה לו, מי שהפעיל את העבודה בפועל, זה היה אוברט פולק, אז איך היה חלוקת עבודה שלהם? והכל היה סודי, רק לפני 10 שנים או 15 שנה התגלה כל העניין שהם הצילו כל כך הרבה יהודים. זה גם כן לא היה באופן ישיר, הכל היה באופן סודי לחלוקים. אז איך זה היה? וילפריד, שהוא היה לו את החנות, כל בו, אז היהודים היו ניגשים אליו, אז הוא היה מקבל את הפניות מהיהודים, הוא היה מרכז את השמות, והוא היה מגייס את הכסף, הן מעצמו והן מיהודים אחרים, כי היה צריך לשחד את קציני הגסטאפו, והוא היה מעביר אותם לפולק, ופולק, הוא היה, זה יהודי, פולק ווילפריד, ישראל פולק, ואוברט פולק,
אז הוא, פולק, הוא היה לו את הקשרים עם הנאצים בגלל העבודה שלו אצל וילפריד, והוא היה משלם להם, ואז הם היו משחררים, היו נותנים, ולא רק משחררים שעוד לא עצרו, אפילו יהודים שכבר עצרו אותם ורצו לשלוח אותם לכל מיני מחנות ריכוז, גם כאלה הוא שחרר. ופולק היה יצר קשרים עם קציני הגסטאפו, מעביר בחשה את השמות שקיבל מווילפריד, כספי השוחד, ופרנק פולי היה מספק את אשרות היציאה. הוא שם דגש מיוחד על יהודים שכבר נמצאו ברשומות השחורות של הגסטאפו. ואת כל זה גיליתי היום. זה היה לפני, זה היה ב-39, כמה שנים זה מאז? 83. 82. לא. כן. 82. רק היום גיליתי את זה. ואתמול גיליתי את הקשר שסבא שלי חסיד אומות העולם. לא, גיליתי את זה קצת לפני זה, אבל זה כל פעם בא בשלבים. כל פעם גיליתי עוד משהו ועוד משהו. היום דיברתי עם הנכד של פולק. דיברתי איתו. הוא גר לא רחוק ממני, והוא היה בסיירת צנחנים. והפלא הכי גדול, הוא היה בסיירת צנחנים במילואים, יחד עם הבן דוד שלי, שהסבא שלו הציל את הסבא שלו ושלי. תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים בעולם. איך גילית את זה היום בכלל, הרב? חקרתי, התחלתי לעשות מלא טלפונים. הגעתי ל... ואמרת לכם שעל פרנק פולי יצא ספר, אני מאוד ממליץ לכם לקרוא את הספר הזה, הוא הציל את סבא שלי והוא הציל עוד מינימום שבמינימום 20,000 יהודים, אם לא יותר. 10,000. איפה הוא קבור? באנגליה, איפה שהוא היה גם. הקינדר טרנספורט זה 10,000 יהודים, הוא הציל ילדים, ואתם יודעים שכל קיבוץ, כמעט כל קיבוץ הזורע מהאלה שהקימו אותו בהתחלה, זה ניצולים של הקינדר טרנספורט. זה ניצולים של הקינדר טרנספורט, ובאמת בהתחלה בזורע למדו תורה. קיבוץ של השומר הצעיר, למדו תורה בהתחלה. וגם את זה גיליתי רק היום. מי טיפל את הילדים האלה? מי טיפל בהם? כאילו אחרי שהם ניצלו מהשואה. סיפרתי אתמול, הרב... אברמסקי היה הרב של אנגליה, והוא, סיפרתי על השבת, שמעת את זה או לא שמעת את זה? לא שמעתי. אז בשבילך אני מספר במיוחד, ומי שלא שמע ישמע מחדש, ומי שכן שמע ישמע עוד פעם. הרב אברמסקי, 10,000 ילדים, אתם יודעים מה זה לדאוג לאוכל ל10,000 ילדים? אז כמו גם היום זה ככה, החרדים, רובם עניים, אני לא מדבר, יש חרדים מולטי מיליארדרים. דרך אגב, נעשה סוגריים, כשאני לא אשכח פשוט, אתם יודעים שמיליונר סאטמר שכר דירה בבניין שהתמוטט במיאמי, והוא שכר דירה, והוא הגיע להיכנס לדירה שלו, והשומר, כנראה השומר גוי, לא נתן לו להיכנס לדירה שהוא שכר. למה הוא לא נתן לו להיכנס? כי האלה ששכרו קודם לא פינו אותה עדיין. אז הוא לא נתן לו להיכנס, לא נתן לו, ניצל. השגחה עליונה. בטח הוא התעצבן שם, מה אתה לא נותן לי להיכנס? עכשיו לסיפור שלנו. אז החרדים, זה היו משפחות דתיות רובם. אז החרדים היו עניים בהרבה ילדים, כמו היום, והרובה, יש כמובן עשירים ויש חרדים עשירים. והלא שומרי תורה מצוות כל כך, אז הם היו עשירים, אבל אם יקחו אותם, אז הילדים האלה לא ישמרו תורה מצוות. אז הרב אברמסקי שהיה אז צדיק לברכה, הוא היה הרב של
הוא היה הרב של אנגליה, אז הוא ניגש לגביר אחד, חרדי, לא חרדי, דתי, ככה בסדר, והוא אמר לו לתרום, אז הוא אומר לו, מה אתה מדבר? זה לא פיקוח נפש, כשאני הייתי חולה, והייתי ילד, אז אבא שלי צלצל לרופא בשבת, זה פיקוח נפש, לזה אני תורם, זה לא פיקוח נפש, כי עוד לא ידעו מה שהנאצים הולכים לעשות. אז הוא קרא לזה לא פיקוח נפש. עכשיו בשבת, העוזרת של המולטי מיליונר, שהוא פנה אליו, פנה לטלפון בשבת, והיא אומרת למולטי מיליונר, היא אומרת לו, הרב הראשי של אנגליה מצלצל אליך בשבת. בשבת הוא צלצל אליו. אז הוא לוקח את הטלפון, והרב אומר לו, עכשיו אתה מאמין שזה פיקוח נפש? אבל יותר מזה לא נדבר כדי לא לחלל שבת. ובזה נגמרה, ואז הוא תרם. הרב הראשי של אנגליה צלצל, היה יהודי חרדי מאוד מאוד. צלצל בשבת. לגביר. מה זה? מי משחק שם שש בש? אז הבנתם? צלצל לו בשבת, ו10,000 הילדים האלה ניצלו. אז חלקם הקימו את הזורע, והם בכלל לא ידעו שהישראל וילדפריד הוא זה שהציל אותם. אתם יודעים, הוא נסע מה היה הסוף שלו? הוא נסע לספרד, וכשהוא נסע בדרך מספרד חזרה לאנגליה, אז מטוסי קרב נאצים, ימח שמם ויאבד זכרם, הפילו את המטוס נוסעים שהוא היה בו. להבדיל, היה שם גם השחקן ששיחק בסרט חלף עם הרוח. גם הוא נפל במטוס, זה לא חשוב. מה שחשוב זה, היהודי הזה הציל למעלה מ-20,000, אולי מי יודע כמה יותר, 20,000 יהודים, ובתוכם הסבא שלי. אתה מבין הרב, יבוא לך אז בן אדם שהוא לא כל כך מעריב, ויגיד לך, האדם הזה הציל 20,000 יהודים, כל המציל נפש אחד מישראל כאילו הוציא עולם מולו. מה, והשם לא יכול לשמור עליו שלא ייפגע המטוס שלו? השם שמר עליו, ואני לא אכנס לזה, השם שמר עליו. זה שנפגע לו המטוס, השם שמר עליו. אני לא רוצה להיכנס לזה. יש וידאו עליו, אז הוא יבין מה אמרתי, אבל אני לא הולך להגיד. עשו חילונים, עשו עליו וידאו, אין חילונים, וידאו חילוני. אז שם ציינו עובדה מסוימת, אני לא נכנס לזה, והשם שמר עליו. אני אתן לכם רמז, זה כמו חנוך. השם ידבר שמר עליו. סיים את התיכון שלו. ישראל וילפריד. לא, הסבא שלי לא היה בקינדר טרנספורט. הסבא שלי היה בגרמניה, היה לו שש חנויות. לפרווה ועוד דברים. והוא הלך לפרנק פולי, שהוא היה חסיד אומות עולם האנגלי, שהוא נתן יותר ויזות ויותר סרטיפיקטים ממה שהממשלה שלו אישרה, והסבא שלי הלך לשם, והשלושה האלה הם היו כל שם שהיה עובר סרטיפיקט, היו צריכים לשלם $1,000 נדמה לי, אני לא זוכר, קראתי את זה, אבל זה היה מזמן, שכחתי כבר. יש לי את הספר, אני יכול להסתכל עוד פעם. וכדאי לכם לקרוא את הספר, פרנק פולי, מציל היהודים. מי היה במטוס? במטוס היה ישראל וילפריד, זה שהיה משלם. ישראל וילפריד, אוקיי. אז הם שלושתם עבדו. הם, כל, השלושה האלה, הם, והכל היה סודי, סודי, סודי. זה, השלושה הם היו פרנק פולי, וילפריד ישראל, ואוברט פולק. תעשו גוגל על כל השלושה, תעשו ויקיפדיה על כל השלושה. פרנק פולי, הנה אני כותב לכם את זה. אין הרב, תשלח לנו את זה בקבוצה וזהו.
רגע, מה קרה? מה קרה? זה לא נות... מה קרה? פתאום המחשב שלי מתחיל להשתגע. מה זה? כן, הוא עשה... הציל הרבה יהודים. פחות 20,000. זה... אין הרבה. שינדלר הציל 1,200 יהודים. הם הצילו 20,000 ואולי יותר, לא יודעים, כי זה הכל היה סודי, הכל היה סודי. לא, 20,000 יודעים. אני אומר לכם, סבא שלי היה אחד מהם. ואם לא היה את השלושה האלה, לא הייתי היום בעולם. לא אני ולא המשפחה שלי. אני מאמין שהיום זה מיליונים. ה-20,000 אלה יכול להיות היום מיליונים, הרב. כן, הסבא עליי, צודק. וזה לעולמי עד יהיה לו. נכון, נכון. להם, הם שלושה. כן, לשלושה, לחבר'ה, לשלושה. זה יהיה להם מעולמי עד, זה משהו, זה כל... נכון אפילו שהוא גוי יושב מתחת לכיסא הגבון, כי הוא חצי לאומות העולם. יש, תראי, יש בזה כמה בחינות. בחינה אחת זה ש... ודאי יש לו גן עדן, אבל גן עדן של גויים, שזה לא איפה שאת אמרת, זה פחות. אבל יש בחינה אחרת, שיכול להיות שהיום הוא בעולם בתור יהודי, כמו שמי הצילה את עם ישראל? מי הצילה את עם ישראל? לא, אתם יודעים את זה. אישה שהצילה את עם ישראל. מה? רות המואביה. יעל, ליה, ליה, ליה. מישהו שם לנו פסנתר פה. לא, גם נכון, אבל... לא שומעים, לא שומעים. כדאי לצאת ולהיכנס... עדן, כדאי לצאת ולהיכנס עוד פעם. לא שומעים אותך. אז ליה צדקה, וגם את צדקת, כי גם בתיה... בת פרו, שהיא לא בת פרו דרך אגב, לא הסברנו לכם את זה, אז גם היא הצילה את משה רבנו, ומשה רבנו שקול כמו עם ישראל, אבל מי שאני כיוונתי זה יעל, יעל הייתה גויה. יעל הייתה גויה. ואז מה הקדוש ברוך הוא גם עלה? אתם יודעים את זה. בתור מי הוא... גלגלה באלי. יפה, כל הכבוד. אז זה אותו אותיות, יעל ואלי, אז שלום ורדה, ברוכים הבאים. שמעתם את ההתחלה או לא? אם פספסתם, אתם צריכים לראות את זה בווידאו. סיפרתי איך חסיד אומות העולם הציל את סבא שלי בשואה. מצוין, יופי. אז הקדוש ברוך הוא, מה גם על יעל? שהייתה גויה, ולא גויה סתם, היא הייתה אשת איש, אשת חב, אשת... לפידות, אשת, איך ה... חבר הקיני. חבר הקיני. לפידות, איך... לא, חבר הקיני. חבר הקיני, חבר הקיני. חבר הקיני. לפידות הייתה דבורה. כן, כן, כן. אז מה הקדוש ברוך הוא גם עלה? הקדוש ברוך הוא גם עלה שהוא הביא אותה בתור אלי, זאת אומרת, בתור יהודי, הפך אותה מגויה אישה, לגבר יהודי, ומי הגבר? נשיא הדור. אלי היה נשיא הדור בדור שלו. הוא היה כהן. לא סתם הביא אותה בתור ישראל, הביא אותה בתור כהן, נביא נשיא הדור. ובגלגול קודם היא הייתה גויה. אשת איש. אבל הצילה את ישראל, כזה שכר. אז מן הסתם, הקדוש ברוך הוא הביא אותו... נכון, נכון. אז מן הסתם, הקדוש ברוך הוא הביא אותו, לא מבין בגלגולים, אבל מן הסתם, הקדוש ברוך הוא הביא אותו, ועכשיו, מי יודע מה הוא בדור שלנו? אדם שהציל 20,000 יהודים, זה לא משחק. זה לא משחק. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. מזל טוב. אז זהו, זה... ותראו מתי גיליתי את זה, רק בגיל שלי פתאום גיליתי את כל ההיסטוריה הזאת. רק עכשיו, היום נסגר לי הפאזל, רק היום נסגר לי הפאזל.
חף תמוז, תפשינפי א', נסגר לי הפאזל הזה. ויש, יש, יש בפאזל הזה המון חלקים והמון, המון שלשלאות שהקדוש ברוך הוא מחבר. למשל, נתת לכם דוגמה, אבל לא כולם היו, אז אני חוזר על זה. הבן דוד שלי, הוא היה במילואים בצנחנים, שזה סבא שלו גם, זה סבא רבא שלו למעשה, הוא היה בצנחנים יחד עם הנכד של, יחד עם הנכד של אוברט פולק. רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות דבר כזה. לווילפריד לא היו ילדים. לווילפריד לא היו ילדים. אתם יודעים מה זה להציל 20,000 יהודים? כמה עשירים יש בעולם? כמה מהם הצילו 20,000 יהודים? יש עשירים שיש להם כסף לתת אוכל ליותר מ-20,000 יהודים. והוא היה לו שכל. הוא לא היה דתי והוא לא היה חרדי, היה לו שכל. היה לו המון כסף, והוא לקח את הכסף הזה, ובמקום שהנאצים יקחו אותו, כי זה מה שקרה בסוף, שהנאצים לקחו את הכסף, ובמקום שהנאצים יקחו את הכסף, הנאצים לקחו את הכסף, אבל תמורת הכסף הזה הציל יהודים. היה פה, או שהנאצים לוקחים את הכסף ומשחררים יהודים, או שבסוף במילא הנאצים לקחו את הכסף בלי לשחרר יהודים. זה היה חכם. הוא לקח את הכסף, שיחד את הנאצים, ובמילא הכסף הזה היה מגיע אליהם, בסוף זה במילא היה מגיע אליהם. אז שיחד את הנאצים ושחרר 20,000 יהודים. אתם מבינים? זה נקרא בן אדם פיקח. יש אנשים שיש להם מיליונים, מולטי מיליונים, ויש אנשים שיש להם מיליארדים, ובסוף כשהם נפטרים, אז חצי לוקחת את הממשלה. מה אפשר עם כסף לעשות בעולם הזה? מה אפשר לעשות עם כסף בעולם הזה? אנשים מפספסים. אנשים מפספסים. אנשים מפספסים. כמה חסדים אפשר לעשות, אפשר להציל יהודים, לאו דווקא ממיטה לזה, אבל גם אם יש מישהו שהמקרר שלו ריק, גם אם מישהו שהמקרר שלו ריק, אז זה לא נקרא להציל אותו? אם מישהו רק אוכל, נכון, ברור, יש תבח שמולה. השם נתן לו כסף, כמויות של כסף, עררים של כסף, מה הוא עושה? אני. מה אם תיתן תפוח למישהו שרק אוכל לחם עם מרגרינה, ואנחנו מכירים כאלה, הנה אופרה פה, היא מכירה משפחה כזאת, היא מכירה... הרב, מכילה מגבותך, ערב טוב לכולם. ערב טוב. הם לא אומרים אני, הם מצלמים בטיק טוק את כל הערימות שלהם, זה מה שהם עושים, הרב. עם המוזיקה, עם הכל, זה מככה, זה יופי יופי. רגע, לא שלחו לנו לבית חב"ד ארגז אחד כזה? שלחו לנו שתיים, רק אני לא יודע איפשהו, זה לא הגיע ככה במשלוחה, נעלם איכשהו. אולי הנהגים צריך לחפש אותם, לא יודע מה צריך לעשות. בעזרת השם, אמן כן יהי רצון הרב. זה מטורף, אנשים מצלמים בטיק טוק, אני אדייק את הדבר הדפוק הזה, אני אומר לכם, גיליתי שהרע בדור הזה, הוא מתחבר עם הטוב, כאילו ביחד משולב איתו. אתה לא מאמין, היום הלכתי עם הבן, לקנון עזריאלי, הם עשו שם כביכול מהוועד ההורים כזה, לבר מצווה ובת מצווה. אתה יודע, וגם ככה עם כל השיגעון, עם המצד של הבהמות האלה, וההוא, והבושה, ומצד הבשר, וכל מה שאתה רוצה, אתה רואה שהגענו, כל הטקס הזה, הוא כאילו, הם עשו את זה גם נחמד, אתה מבין שיש בו איזה טיפה גם קדושה. אבל אתה רואה, הגיע איזה רב אחד, לא זוכר איך קוראים לו, לא יודע, נראה לי אולי הרב לאו, הוא רב של תל אביב, לא יודע מי נראה לי הגיע לשם, וכנגד זה המנחה, הוא, אתה יודע, מנשנש, והחבר שלו גם, ביחד עם הנשנושים, ואתה לא מאמין יענו, ואתה רואה שם כל מיני נשנשיות, וביחד עם זה שילוב של ספר תורה, ומחלקים ספר תורה, ו... כל הערב הזה, אתה יודע, גם ככה תעמום, אתה אומר, בוא הנה, זה בסדר, זה כאילו כביכול מקובל, ושזה לא מקובל, וזה נכנס כבר, זה נטמע והשתרש בתוך ה... כי גם ככה זה קונפליקט, אתה לא מאמין, אתה שואל אנשים, הוא אומר לך, מה, זה בסדר, ילד לשני אבות, זה, והם בעד זה,
זה מטורף כאילו כל הדבר הזה. והיום אני שם לב, אין מה להתנגח, חוץ מלהתפלל, אני אומר לך. כי אתה לא יכול להוקיע את זה כבר. כי זה כבר איכשהו השתרש בתוך המצב הזה, וזה המצב. ילדים, שהם בני 13, הם נחשפים לזה, אם תרצה או לא תרצה, גם הגיע לשם, הבחור שזה בחור דתי אחד, דתי, לא יודע, בסדר, עם פאות, הוא כזה סלב כזה. לא זוכר את השם שלו משהו, סלב, הוא מופיע בטלוויזיה וזה, הוא גם נתן שם איזה שתי שירים. אתה מבין שזה הכל בתוך, אתה לא מבין כאילו, אני לא יודע איך להסביר לך את זה. והם נחשפים לזה, והילדים רואים את זה. והוא אומר, מי רוצה להופיע אצלי בטיק טוק ובאינסטגרם ובשטויות ובחרטוואטה ובחרט, אתה מבין? אתה לא יכול. אתה לא יכול, עכשיו אני אין לי את זה. והוא יש לו את זה, ולאמא שלו יש את זה, ולבן הזה יש לו, וכולם... והם נחשפים לזה, וזה בתוך זה, תדע לך, זה רק להתפלל לשם יתברך, אני לא יודע מה להגיד לך, כאילו, עמום מכל הדבר הזה. ועם הטיק טוק, שהגענו לטיק טוק, אנשים לוקחים הרמות שיש להם, כל מיני מסעודיה ומהזה, וגם אנשים פשוטים, באים עם חבילות, כולם תפרנים, לא יודע, אתה רואה לנו כמי שיש לו, מראה לך ארגזים, ארגזים, אתה לא מאמין שיש כזה עושר בעולם, ארגזים, וגם אלה שכבר, אתה יודע, גם רוצים, אז הם לוקחים כסף, עושים איזה מסכות, זה כל מיני שטויות כאלה, שורפים, אתה יודע, זה במה למג'נון עם כל המצב הזה. אבל בגלל זה, אני מצטער שאני מדבר הרבה הרב, אני הייתי היום אמור מכל הקטע הזה, אנו, כל בסדר, גם האלה מהזה, כולם מבסוטים וכולם חברים של כולם, והכל צביעות, זה צביעות אחת שלמה, תדע לך. זה צביעות אחת שלמה, ללכת נגד השם, עם הדבר הזה, וככה להכריז בכל מדינת ישראל שזה זה, וזה אנחנו, ואז אלה גם תופסים טרם וגם אלה, ואף אחד לא מדבר. אף אחד לא מדבר, הכל בסדר. אז חוץ מתפלל, להתפלל השם, אני אומר לך, אין מה לעשות זה, כאילו, אין עוד דרך. זהו, אני התמתקתי. דיברנו אתמול מזה, שהניסיון של הדור הזה זה הרעיות, זה הניסיון של הדור הזה. ואלה דברים, אתם צריכים לדעת שהדברים האלה שאמרת, אני לא אחזור עליהם, זה חייב מיטה. חייב מיטה הדבר הזה. וזה לא... רחמנות על הנשמות האלה, רחמנות. איזה מיטה זה? זה חייב חיקוי. אני מניח לך, אם אני שולח לך את מה שצילמתי, אתה... זהו. כאילו, אתה מביא, זה כאילו חוץ מלשאלה, הנוער יחכה את המנחה ואת החבר שלו וכאלה, ואתה על האיסטר כאילו. וזה מודל לחיקוי, כי הם נראים לך באותו רגע אינים. והם כאילו, אתה יודע, ויש להם קטע של שיגאון גם לבני נוער, יש לי עוקבים. חץ, לא חצי, 99, כולם הדרובים, כי אתה לא מכיר אותם, אתה לא יודע מי זה, פדופילים, לא. מה זה זה? זה בסדר, זה לא צילמת, כאילו... הרגע נכנסתי מהחייב איתה. טוב, הרב, רק להתפלל על יומך, אבל זה משולב ביחד, זה לא יודע איך להגיד לך, זה משולב ביחד. היום, עכשיו, יום שישי היה מצעד ה... לא רוצה להגיד את שמו. מצד הבושה אתה יכול להגיד, אם רוצים להגיד גאווה, תקרא לזה מצד הבושה, זה המילה היחידה שיכולה להיות הכי תפורה למצד הזה. למרות שיש להם מסיבות על הכיף, הקרב, אבל למה ככה חייב ככה בזה ששום סיבה לכולם, וסבבה היינו, בלי שטויות. או, מצד התואבה. נכון, אמת. הבעיה היא שהם עושים לזה כאילו שזה מותר, ואז הילדים יכולים להתחיל לעשות את השטויות האלה. כן, אנחנו חוזרים לשיעור. כן, נכון. אז אומר לנו, מי שיש לו טניה לפניו, מי שיש לו טניה לפניו זה עמוד 310, למטה. שמרחם. והנה לקיום מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, מבטלים תלמוד תורה. אפילו מעשה מרכבה, כל שכן תפילה, שהיא בחינת מוכין, מדחיל עורכים ושכליים, מטעם כנל. ועוד זאת שבאמת מאוד גדלה וגבה מעלת המצוות מעשיות,
חן לימודם על מעלת המוחין של דחיל וברכים ושכליים, גם דכתיב דווקא בו על ידי מידותיו, בכל מקום איננו דבק אפילו במידות העליונות, אלא במציאותן ולא במהותן, כמו שכתוב באנוכי עפר ואפר. וכל שכן באור אין סוף ברוך הוא דלת מחשבת פייקס הרבה באורו והתפשטות, אחרי פשוט במציאותו, שהוא שמחיה את כולם ולא במהותו אפילו לעליונים, כמו שכתוב קדוש, קדוש, קדוש השם צבקות, לבד עלולים הנצלים משיגים אם בעילתו כפי הסדר שבעת חיים בהתלבשות הפרצופים, ולא בין אפרעים, אפילו בין שמות דאצילות, כמו שכתוב במשה רבנו עליו שלום, ראית את אחורי חולה. אז אומר לנו פה, אנחנו חוזרים עמוד 310 למטה. ועוד זאת שבאמת מאוד גדלה וגבעה מעלת המצוות מעשיות, וכן לימודם על מעלת המוחין, שאין דחילו וחירמוס. רגע לפני זה, סליחה. והנה קיום מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, בטלים תלמוד תורה, אפילו מעשה מרכבה, או כל שכן תפילה שבחינת מוחיל ותחילו רכים ושכליים, והטעם כנל. אז מה הולך פה? יש, אם יש מצווה שאין מישהו אחר שיקיים אותה, סתם דוגמה. נגיד, יש צדיק הדור שיושב ולומד יומם ולילה. יושב ולומד. ועכשיו יש מת מצווה ואין שם אף אחד. הוא עוזב את התורה והולך לקבור אותו. או שיש שם אני שהולך למות, או שאין לו מה לאכול, או שבא בשלג ואין לו קר לו, אז הוא עוזב את התורה ומכניס אותו, ומחמם אותו ליד המחמם, ליד התנור, ונותן לו לאכול, עוזב את התורה. כל מצווה שאי אפשר לקיים אותה על ידי אחרים עושים את זה. והדוגמה שמובד בגמרא, זה שאישה, חס שלום, טובעת, נפלה לים, ויש תלמיד חכם גדול יושב ולומד תורה, הוא יודע לשחות, ואין שם אף אחד, אז מה הוא עושה? הוא עוזב את התורה, עוזב את הלימוד של התורה, רץ מהר, קופץ למים ומציל אותה, אפילו שהוא נוגע באישה. סתם ככה, מותר לגעת באישה שלא אשתך? אסור. אז איך פה ייגע בה? מה זה ייגע בה? זה פיקוח נפש. מוצאים אותה. אחר כך יזה תשובה. אז עוזבים את המצווה, זה הכלל. מצווה שאין מישהו אחר שיקיים אותה, עוזבים את הלימוד תורה ועוזבים תפילה. מה אתה, אם אתה באמצע 18? אתה באמצע 18, אתה מתכוון את כל הכוונות של האריזן. אתה יודע בעל פה את כל הכוונות של האריזן. ויש אישה שטובעת, מה אתה עושה? גומר את התפילה? לא גומר אפילו את הברכה. מפסיק והולך, קופץ למים להציל. אם אין מישהו אחר. אם יש מישהו אחר שהוא יציל, אבל אם אין, אין מישהו אחר, ואם את מצווה, והוא כהן, כהן, לא סתם כהן, כהן גדול, כהן גדול, הולך בדרך, מת מצווה, יש שם מת, מותר לכהן. הרב, כן. היה לי מקרה שהתפללתי 18, וחברים של, הילדים של חברה שלי, רצו למדרכה, וחשבתי שהם רצים לכביש, ולא עצר תפילה, שאלתי את הרב נחמן סונך, אני עושה תשובה על זה, אמר, כל מקום שאת רואה ילד, שצריך להציל אותו, תציל אותו, והצלתי מאז כמה חיים של כמה ילדים. באמת, השם שלח אותי להציל חיים של ילדים אחר כך. הילדים שלה בסדר, הם שרדו, הם היו רק במדרכה. היא אמרה, גם לא היה צורך ללכת להציל אותה, אותם, אבל מאז זה אומר, זה התיקון שלך. אני מקדישה את החיים שלי להציל חיים של ילדים. לא הרבה יודעים את זה עליי. ברוך השם, נפלא מאוד. אז אפילו באמצע 18, אם מישהו... עכשיו, אם יש מת מצווה וכהן גדול עובר שם, לא סתם כהן, מותר לו להתאמע למת? חייב. חייב, מת מצווה, אפילו כהן גדול קובר אותו. אפילו כהן גדול. מת מצווה זה אין מי ש... אם יש מישהו אחר שהוא יעשה את זה, הוא לא יתאמע, כהן גדול, לא יתאמע, אם יש מישהו אחר. אבל אין אף אחד, אין אף אחד. קילומטרים מסביב אין אף אחד. זה ביזיון המת. עובר אותו.
וכתוב באמת מצווה שהוא קונה את מקומו, איפה שהוא נפטר, שם זה הבית קברות שלו. כתוב בגמרא שרבי עקיבא, שהיה בהתחלה עם הארץ, הוא מצא מת מצווה. בגמרא זה כתוב. הוא מצא מת מצווה, הוא היה חזק מאוד שהוא היה צעיר, אז הוא שם אותו על הגב ולקח אותו לעיר, ושם אותו בבית הקברות, שיקברו אותו. אז חכמים אמרו לו שעל כל צעד שפך את הדמים. מת מצווה קונה את מקומו, לא לוקחים אותו לבית הקברות. לא, לא הבנתי, הרב. אה, הרב, אי אפשר את זה לעשות היום. אתה לא יכול לדבר איפה שאתה רוצה היום. אני מדבר על פי תורה, אני לא מדבר על מדינה. לא הבנתי, הנה, גם אילן, לא הבנו, לא הבנתי. מת מצווה, מישהו מת באמצע הדרך, רצחו אותו, מישהו מת, כיף לב, מת. ועכשיו אין שם אף אחד, 5 קילומטר מסביב אין אף אחד, הוא בשטח. וכהן גדול עובר שם. מותר לו לגעת באמת ברגיל, לא במותר לכהן גדול להתאמה, למתים, אסור לו אפילו לאבא ואמא שלו להתאמה. אבל מת מצווה, אם אין שם אף אחד, הוא קובר אותו. הכהן גדול לוקח טוריה וקובר אותו. מה העניין עכשיו עם רבי עקיבא? לא מוציא את הדבר הזה. אז רבי עקיבא מצא מת מצווה, שם אותו על הגב וסחב אותו לעיר. מה הלכה? שמת מצווה קונה את מקומו. איפה שהוא מת, זה הבית קברות שלו, שם קוברים אותו. זהו. בסדר, רק אם אפשר לכתוב בבקשה. בסדר. אז קיום מצווה שאי אפשר לעשות, על ידי אחרים בטלים תלמוד תורה. אין מישהו אחר שיעשה. אז בטלים תלמוד תורה, אפילו את הגאון מווילנה. מפסיק ללמוד והולך לעשות את המצווה. אז אם ילד בוכה, אם תינוק בוכה, מפסיקים את הלימוד כדי לטפל בו או לא? כן. ועודך. ועודך. זה קיום מצווה שאין מישהו אחר שיעשה אותו. אם אמא שלו שם, שהיא תעשה את זה, אבל אם לא, רק אתה שם, והתינוק בוכה. עכשיו, ואפילו מעשה מרכבה, מה זה מעשה מרכבה? מקובלים, עושים ייחודים. אז בשביל מצווה שאין מי שיקיים אותה, עוזבים הכל ועושים אותה. אז המצווה, יוצא שהמצווה פה, מצווה שאין מישהו אחר שיעשה אותה הכי גבוה. חייבים לעשות אותה. כל שכן תפילה שהיא בחינת מוכין ודחילו רחים ושכלין, אז מוכין ודחילו רחים, או דחילו רחים הוא זה אהבה ואירה, זה חסד וגבורה. ומוכין זה חוכמה בינה ודעת של התפילה. של התפילה. נכון, בדיוק, אילנה, הסיפור של אדמור הזקן עם התינוק. וגם בלי הצדקת. פיקוח נפש דוחה שבת. עכשיו הוא מסביר את זה. מי שיש לו תניה יכול להסתכל 310 למטה. והנה כי הוא מצווה שאי אפשר לעשות על די אחרים, מבטלים תלמוד תורה אפילו מעשה מרכבה, או כל שכן תפילה שהיא בחינת מוכין דחילו רחים ושכליים, והטעם כאן נזכר למעלה, הסברנו. כי זה העיקר, המצוות המעשיות זה העיקר. ועוד זאת, שבאמת מאוד גדלה וגבה מעלת המצוות מעשיות, וכן לימודם על מעלת המוכין של דחילו רחים ושכליים. אז צריך לדעת שמעלת המצוות המעשיות, מה זה המצוות המעשיות? זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז מאיפה זה בא? מהכתר, רצון זה כתר. אז המצוות המעשיות, כל המצוות המעשיות, להניח תפילין, לקבוע מזוזה, ללבוש ציצית, להפריש חלה, להדליק נרות, זה הכל מצוות מעשיות. אז אומר פה אדמו"ר הזקן,
גדלה וגבעה מעלת המצוות מעשיות וכן לימודם, גם ללמוד איך לעשות את המצוות נכון, כי מי שלא יודע, על מעלת המוחין, שאין דחיל לוחים ושכלים, כי הגם דכתיב דווקא בו, שיש עניין גדול מאוד להידבק בשם יתברך, אבל עניין עוד יותר גדול, לעשות את המצוות בפועל ממש, על ידי מידותיו, מכל מקום אינו דבק אפילו במידות עליינות, אלא בציותם ולא במהותן, כמו שכתוב, אנוכי עפר ואפר, כל שכן באור אין סוף ברוך הוא דלת מחשבת פייסבה באורו, והתפשטות החיות ממנו יתברך, אם בציותו שהוא שמחיה את כולם, ולא במהותו אפילו לעליונים, כמו שכתוב, כמו שכתוב קדוש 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 שם צבקות חולה, לבד, על מה יוצא פה? עצמות ומהות זה רק הוא יודע, אין לנו שום השגה בזה, אפילו לנשמות הכי גבוהות, כמו משה רבנו וכאי גבנה, אין לנו שום השגה בזה. על מה יש לנו? השגה במציאות. מה המציאות? שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כולם. המציאות היא שהקדוש, בזה יש לנו השגה. איך? על ידי החוכמה בינה דעת שלנו. על ידי התבוננות שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כולם. שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כולם, בכל רגע יש מאין. זה התבוננות שצריכים לעשות אותה כל הזמן. ואז ממילא, אם מישהו יעשה באמת ההתבוננות הזאת, שהוא יש מאין כל רגע, הוא לא יתעצבן לעולם, כי הרגע אני חדש, והרגע אני עוד יותר חדש, והרגע אני עוד יותר חדש. אז הוא לא יתעצבן לעולם. אז הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו, יש לנו ידיעת המציאות, ואין לנו, הבנה במהות, מהות אנחנו לא יודעים, מהות של השם יתברך אנחנו לא יודעים, רק הוא יודע, מהותו ועצמותו, אז מי יודע את מהותו? הוא, מי יודע את עצמותו? הוא, אז במהות אין לנו שום השגה, אבל יש לנו השגה בידיעת המציאות, שהוא מחיה ומהווה את כל הנבראים יש מאין. איפה ההשגה הזאת? בחוכמה בינה דעת שלנו. זאת אומרת שצריכים להתבונן. צריכים להתבונן בחוכמה בינה דעת שלנו, בזה שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותנו בכל רגע מחדש. אז אם הוא מחיה ומהווה אותך, הרגע, כן, זה התורה, יפה, כל הכבוד לרונית. כל הכבוד לרונית. השגה שכלית, יפה גם אילנה, זה שכלית, בחוכמה בינה, שכלית זה חוכמה בינה דעת, ועל ידי התורה, אבל איפה במיוחד בתורה? על ידי החסידות. ברור, כי חסידות מסבירה אלוקות. תורה פשוטה לא מסבירה אלוקות. שעשיו רדף את יעקב, זה לא מסביר אלוקות. זה גם אלוקות, אבל צריכים להבין מה שזה אלוקות. צריך ללמוד חסידות כדי להבין את החומש, מה זה אלוקות. אנחנו, יש לנו רק השגת ידיעת המציאות. השגת ידיעת המציאות, השגת המהות, אין לנו אפס, לא אפס, כלום, אפס זה משהו, כלום, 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 אין לנו שום השגת מהות בקדוש ברוך הוא. ואת זה כדאי לי לחרות טוב במוח, למה? כי זה מופיע בהמון המון המון מאמרים של כל האדמו"רים. השגת המהות אין לאף אחד. אפילו לא לעולמות עליונים, אפילו לא לנשמות עליוניות. ידיעת המציאות יש לנו. איך יש לנו? על ידי חוכמה בינה ודעת, על ידי התבוננות. בגדולת השם יתברך, איך הוא מחיה ומהווה אותנו בכל רגע ממש. עכשיו אתה חדש, ועכשיו אתה חדש, עכשיו אתה ואת. אתה חדש, אתה חדש, אתה חדש, אתה חדש, אתה חדש, אתה חדש. אז אם אדם לומד חסידות ומתחיל להתבונן בחסידות, אז איך הוא יכול להיות בדיכאון?
ואיך הוא יכול להיות עצוב, ואיך הוא יכול לריב. כן, נכון, אילן היפה, כל הכבוד. זה בטח שזה ברצה בשוף. אבל אם אדם מתבונן בזה שאני יש מאין, יש מאין, יש מאין עכשיו, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה אותך, כי עובדה שהוא ברא אותך. מה? הנה, עכשיו הוא ברא אותך, ועכשיו הוא שוב ברא אותך, ועכשיו הוא שוב ברא אותך, זאת אומרת שהוא רוצה אותך פה בעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה אותך פה בעולם. ומה אנחנו עומדים, אומרים בבוקר? מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה. רבה אמונתך. אז יש לה, מה זה רבה? גדול, אמונה גדולה. אז יש לקדוש ברוך הוא בך אמונה גדולה. רבה אמונתך. עובדה שהחזרת לי את הנשמה. אז אתה מאמין בי, הקדוש ברוך הוא. אז איך אתה לא מאמין? אם הקדוש ברוך הוא מאמין בך, איך אתה לא מאמין בעצמך? הקדוש ברוך הוא מאמין בך. רבה אמונתך. גדולה אמונתך. אתה מאמין בי. עובדה שהחזרת לי את הנשמה בבוקר. אתה מאמין בי. אז אם הקדוש ברוך הוא מאמין בך, איך אתה לא מאמין בעצמך? ופה, אתמול שאלתם אותי על עדן, שנה על איסורים ושואה וניסיונות. מתי אתה מכיר את עצמך באמת? סתם ככה שיושבים רגל על רגל, מעשנים נרגילה ומוציאים עשן לחלל האוויר, או שאתה נמצא בניסיון, או עומד בו או לא עומד בו. זה לא משנה אם עומד בו או לא עומד בו. יותר טוב לעמוד בו, אבל גם מי לא עומד בו לומדים. גם ניסיון שלא עמדנו בו. אז רק בניסיונות, את מי אתה מכיר את עצמך? זאת אומרת שמה הניסיון עושה? הניסיון גורם לך להוציא את הכוחות הפנימיים שלך. הניסיון מוציא לך את הכוחות הפנימיים שלך. ורק בניסיון אתה, רק בניסיון אתה יכול לדעת מי אתה. מי אתה? לא יודע. מישהו פה מכיר את עצמו? אני לעצמי לא. אז מתי אנחנו מכירים את הכוחות הפנימיים שלנו? רק בניסיון. גם אם עומדים בו וגם אם נכשלים בו. יותר כן. טוב לעמוד, אבל מתי מכירים את עצמנו? אז אם ככה, מה הניסיונות עושים? הניסיונות מלמדים אותנו מי אנחנו. אז זה הופך כנס. זה טוב? נס ניסיון. כן. הניסיונות, זה לא אני אומר לכם את זה, זה הרבי אומר את זה, במאמר ביוד בית תמוז, ההילולה, החג הגאולה של הרבי הרייץ. אז הניסיון... הניסיון מלמד אותנו להכיר את עצמנו. נכון? ברור, נכון. צודקת, 100%. אז מתי אנחנו מכירים את עצמנו? רק כשאו עמדנו או כשלא עמדנו בניסיון, אז אנחנו מכירים את עצמנו. כמה פעמים רבת עם אשתך ואחרי זה אתה אומר לעצמך, מה עשיתי? בשביל מה עשיתי את זה? הצטערת את זה. אז הניסיון מגלה לנו מי אנחנו, את הכוחות הפנימיים שלנו. כמה שהניסיון יותר גדול, ככה הכוחות הפנימיים יותר גדולים. אתם רוצים לדעת עד איפה כוחות של יהודי? רק סיפור אחד, יש אין סוף סיפורים. אז נספר לכם. הסבא משפולה, זכר צדיק קדוש לברכה, הסבא משפולה פעם אחת בא לבית כנסת שלו, והיו שם המון חסידים.
אז הוא שאל אותם, מה אתם אומרים על הגנבים שלי? ואז כולם רצו לצחוק, אבל הצדיק נמצא, זה כמו שהרבא נמצא, אז מה, תצחק ליד הרבא? אז התאפקו לא לצחוק. כי כולם הכירו את הגנבים של הסבא משפולה. מי היו הגנבים של הסבא משפולה? זה היו גנבים יהודים, ומה הם גנבו? לאו גנבו תרנגולת, לאו גנבו ביצה, לאו גנבו קילו קמח, היו עניים, מה יש לגנוב? יום אחד הגנבים עשו כינוס, ואמרו עד מתי? למסכן הזה נגנוב תרנגולת, למסכן הזה נגנוב ביצה, למסכן הזה נגנוב לו קמח. בואו ניתן איזה מכה אחת, שאחרי זה אנחנו מסודרים לכל החיים, לא צריכים לגנוב יותר להוא ביצה, להוא תרנגולת. איפה יש כזה מקום שכל החבורה של הגנבים יכולים להתפרנס ממנו? נכון, נכון, צודקת. קודש הקודשים, נכון, צודקת. אז איפה יש מקום כזה? איפה יש מקום כזה שיש משהו ששווה המון כסף לכל החיים? אז מקום כזה יש בכנסייה. על הקיר תלוי האלוהים שלהם. יותר נכון, הבן של האלוהים שלהם. על הקיר תלוי, ככה עומד בתנוחה כזאת, היא כבר הרבה שנים לא זז, עם אותו תנוחה ככה פושט ידיים, וזה עשוי מזהב עם יעלומים ומשהו ככה, משהו גדול מאוד. אז את זה הם החליטו לגנוב, הגנבים היהודים. הגנבים היהודים החליטו לגנוב את זה. אז מה עושים? איך נכנסים לכנסייה, חומות גבוהות? אז יש פתרון. איפה שהחבל של הפעמונים, יש שם חור. אבל בחור הזה, זה רק מישהו מאוד זריז, זה מאוד דק, וממש כמו קוף, הוא יכול להיכנס ולצאת שם. מי זה? זה יוסה לגנב. יוסה לגנב היה כזה קטנצ'יק, אבל מה זה זריז קוף פרייר לידו? בקלי קלות. אז קבעו, בלילה אחד נכנסים, הוא מטפס על החומות ונכנס דרך הפעמונים, הוא נכנס לכנסייה לגנוב את הבן של האלוהים שלהם, שתלוי שם על הקיר. ועשו, שהם חילקו את כל הגנבים סביב הכנסייה, שהם שומרים, שאם מגיעה המשטרה, הם עושים קולות של ינשוף, לא יודע איך ינשוף עושה, והוא עושה קול אחר שם בראש המגדל, ואם עושים קול כזה, יש משטרה, אם לא עושים קול כזה, אז אין משטרה. בקיצור, הוא הולך לזה, נכנס לכנסייה דרך החור של החבל, לוקח את הבן של האלוהים שלהם, ועולה למעלה. עכשיו בינתיים הוא מתחיל להשמיע קולות של יד שוף, כל זה, אבל בין בדיוק הגיעו שוטרים. וכל הגנבים ברחו. הוא עושה קולות ורואה שאף אחד לא עונה, הוא התחיל לעשות יותר חזק, ואז השוטרים מסתכלים למעלה, ורואים את יוסלה שם, בין הפעמונים, יוסלה שם. כמובן מיד עלו, חבל, עם סולמות, תפסו אותו, ומה הם רואים? הוא גנב להם את האלוהים. מה זה, עכשיו לא יהיה להם אלוהים? יוסלה גנב את יוסקה. כן. אז כמובן שכל הגויים כעסו מאוד, והכמרים אמרו לו, הבישופ בא במיוחד, אמרו לו, תראה, על מה שעשית זה מיטה, ולא סתם מיטה, אנחנו עושים מדורה ושמים חבית עם זפת או תחת,
ולוקחים את היד שלך, מכניסים אותה, את ההתחלה, ואחרי זה את כל היד, ואחרי זה יד שנייה, אחרי זה רגליים, ואחרי זה את כולך, לתוך הזפת הרותחת. או כשאתה משתמד. אם אתה משתמד, נהיה נוצרי, אנחנו מוכלים לך, וניתן לך כסף, ויהיה לך, לא תצטרך לגנוב, יהיה לך חיים טובים. אז עשו כינוס של כל היהודים של שפולה ואת כל הגויים של שפולה, עשו במה ועשו אש וחבית עם זפת. ואז לפני כולם שאלו את יוסלה, אתה מסכים להשתמד? אז הוא שאל אותם, מה זה להשתמד? אז הם אמרו שאתה צריך להאמין בהוא שגנפת אותו. האליל הזה שהוריד להם מהקיר, אתה צריך להאמין בו. אז הוא אמר להם, שוטים שבעולם, האליל שלכם לא הציל את עצמו מידיי, אז אתם רוצים שאני יעבוד אותו? הוא את עצמו לא הציל מהידיים שלי, אז אני אעבוד מישהו שלא מציל את עצמו? הוא לא איך אתה מדבר? ואז התחילו להכניס לו את הידיים, ואז הוא כל הזמן צעק, צעק, זה שורף, צעק, הוא צעק ככה, יוסלה גנב, אבל הוא לא כופר. יוסלה גנב, אבל הוא לא כופר. ועשו מה שעשו, נרג על קידוש השם, קברו אותו. מה כתבו לו על המצבה? פה נתמן, מה כתבו לו על המצבה? פה נתמן יוסלה גנב קדוש. פה נתמן יוסלה גנב קדוש. ושהשפולה זיידה הסתלק לבית עולמו, איפה הוא ביקש להיקבר? על ידו. לידו. לידו, נכון. שמקום דבר, נכון. והייתי בשפולה כמה פעמים, כי הסבא משפולה הניצאצא שלו, כנראה ככה המקובל. אז הייתי בשפולה כמה פעמים. אז יש מקום שאין בית כברות יהודי, אין בית כברות יהודי. מה יש שם? במקום בית כברות, יש שם שדה תירס. שדה תירס על שדה, בית כברות יהודי. והמקום היחידי שיש זה בערך קצת, חצי מהחדר שלי, יש אוהל קטן על השפולה זיידה ומצבה אחת, וכמובן יוסלה גנב קדוש ליד השפולה זיידה. הבנתם את הכוחות הפנימיים של יהודי? יוסלה ידע שיש לו את הכוחות האלה, או לא ידע שיש לו את הכוחות האלה? אני חושבת שכן, אם לא, הוא לא היה עושה מה שעשה. רק כשהגיע הניסיון הוא ידע, כשלא היה ניסיון הוא לא ידע. לא, הקבר שלו בתוך האוהל של... זה באמצע שדה תירס, יש אוהל של השפולה זיידה, ויוסלה לידו. אבל הוא הבין שאולי יתפסו אותו. כל גנב יודע ש... אתם יודעים, נכון. אתם יודעים שברוסיה אין עבירה לגנוב. איזה עבירה? לא לגנוב. לא, להיתפס. ברוסיה אין עבירה. יש עבירה להיתפס. ברוסיה אין עבירה לא לגנוב. תראו, הוא סיכן את עצמו, הוא ידע, שאם הוא יתאפס... בטח שידע. אז הוא עבוד, אז היה לו את הכוחות האלה. אם לא, לא היה עושה את זה. לא, הוא חשב שהוא יצליח לגנוב. זה לא קשור. זה היה איזה מעבר להומו, זה לא קשור. זה בן אדם שעשה מסירות נפש. כן. אבל מתי... הוא ידע שהוא יצליח. מתי הוא גילה את הכוחות שלו? שהוא לא משתמד. רק שהגיע... שהוא לא כופר.
רק שהגיע הניסיון. לפני זה הוא לא ידע את הכוחות האלה. אבל הוא היה תקף עם מה איך הוא אמר. אני גנב, אבל לא כופר. הוא ידע שהם לא יוותרו לו. נכון. והוא היה מוכן למות על גידוש השם. כמה סבל העם היהודי, כמה. למה, הוא לא סובל גם עכשיו? כמה סבל. אילנה, בוא אני אשאל אותך על מה שאמרת עכשיו. יוסלה, איך הוא היה מעדיף למות? על המיטה שלו שמה מהתקף לב וגנב? או לאכול קידוש השם? גנב. איך הוא היה מעדיף למות? גנב. קידוש השם? על קידוש השם, נו. נו, אז... בטח. אז זה טוב בשבילו הניסיון הזה, או לא טוב בשבילו? כן, הוא מת כמו שהוא רצה למות. כן. גם רבי עקיבא ככה רצה. הוא אמר, חיכיתי לרגע הזה. כן. אי יבוא לידי והקיימנו. הקיימנה. אז מה יוצא? יוצא שבניסיון, בוא אני אגלה לך סוד, ברוריה, כתוב מפורש בספרים, זה גם כתוב בספר שלי, כתוב מפורש בספרים, תקשיבי טוב ברוריה ותקשיבו טוב כולכם, שאם מישהו קיבל על עצמו כמו יסלה, להרג על קידוש השם בשלמות, בלי שום מחשבת פיגול, הוא לא מרגיש את האיסורים. מכניסים אותו לתוך הזפת רותחת, הוא לא מרגיש את זה. כמו אברהם אבינו. אז צריך לדעת, כך כתוב בספרים מפורש, כל מי שנהרג על קידוש השם, באינקוויזיציה ובשואה וכו', אם הוא קיבל על עצמו שהוא נהרג על קידוש השם, אז משמיים מסובבים שהוא לא ירגיש את זה. אבל אם מישהו למד את זה, אז הוא עלול לכוון, טוב, אני אקפוץ לאש, אבל לא, יזריקו אותי לאש, אבל אני לא ארגיש את זה, לא, אז הוא מפסיד את זה. זאת אומרת שכתוב בספרים שמי שקיבל על עצמו החלטה מוחלטת להרג על קידוש השם ולא להשתמד, הוא לא מרגיש את האיסורים. הוא לא מרגיש את האיסורים. שלא נדע, אך טוב וחסד הרדפונו כל ימי חיינו. אמן. אמן. רק צדיקות, בואו תחזרו לכתוב, בבקשה. טוב, עכשיו. אז אפילו אברהם אבינו שאמר על עצמו ואנוכי אפר ואפר, אז היה לו ביטול עצום לקדוש ברוך הוא, כמו אפר, אפר זה כלום, אפר זה... כבר אין עץ, זה נשרף כבר העץ, זה אפר. בכל מקום, בכל אופן, נדבקים רק במידות של השם יתברך, במידות העליונות, במציאותן ולא במהותן. אפילו אברהם אבינו, רק במציאות של הספירות ולא במהות. אז המהות, המהות זה עצמות ומהות. המהות זה עצמות ומהות של השם יתברך. אבל באור אין סוף, לית מחשבה תפיסה בכלל. עכשיו שימו לב, לא בעצמות אין תפיסה כלל. נכון. לא בעצמות ומהות אין תפיסה, אפילו באור אין סוף. מה זה אור אין סוף? אור אין סוף זה האור שהמהות נותן, וזה לפני סדר ההשתלשלות, ואתמול, אני רואה שהיא לא פה. עדן כבר לא פה, נכון? בסדר. אז אור אין סוף זה לא עצמות ומהות, זה האור שעצמות ומהות נותן, וזה האור שלפני כל סדר ההשתלשלות ולפני הקו והחלל.
זה האור שלפני הצמצום. זה האור שלפני הצמצום. בזה אין שום השגה. נכון. אבל שוב פעם, זה רק בידיעת המציאות ולא במהות. זה חשוב מאוד הדבר הזה. ולכן אפילו העליונים, המלאכים הכי עליונים, אומרים קדוש, קדוש, קדוש. מה זה קדוש? קדוש זה מובדל. אחרי זה עוד פעם קדוש ועוד פעם קדוש. מובדל, מובדל, מובדל. שהקדוש ברוך הוא מובדל לגמרי. אז מה הם משיגים? בעילה, עילה מעלול. מה הם משיגים? הם משיגים בהרה באלוקות, אבל לא מעבר לזה. לא בעצמת ומהות ולא באור אין סוף. לא, בעצמת ומהות בטח שלא, ואפילו באור אין סוף יש רק ידיעה ואין מהות, אין מהות, לא יודעים את המהות. ולא רק, לא רק המלאכים העליונים, אפילו נשמות דאצילות, כמו משה רבנו שהיה חוכמה דאצילות, משה רבנו, אז כתוב וראית את אחוריי. זאת אומרת, זה קשר של תפילין. אז היה לו השגה באלוקות, אבל עד בחינה של קשר בתפילין. ולא היה לו השגה במהות, היה לו השגה בעולמות, בידיעת העולמות. עכשיו, אם ככה, למה המצוות המעשיות הן יותר גבוה מזה? נכון? לא, זה אפשרי לפי, זה אפשרי לפי המידות שלנו. מה זה לפי המידות שלנו? לפי המידות שלנו, תעשה חסד כמה שאתה יכול. תעשה חסד כמה שאתה יכול. תן צדקה כמה שאתה יכול, אבל כמובן לעבוד, לעבוד. ברור שרק עם ביטול, בלי ביטול אי אפשר לעשות כלום. מישהו ישות הוא אוהב את עצמו. מי שיש אותו חוץ מעצמו לא כל כך רואה את הסביבה. אני ואפסי עוד. יש מכתב של הרבה שאם לא הייתי רואה אותו לא הייתי מאמין שהרבה אומר כזה דבר. הרבה אומר, למה הרבה עשירים או למה עשירים מסוימים לא נותנים צדקה? כי הם אומרים, הוא אני, אז למה הוא אני? כי מגיע לו. ואני עשיר, למה אני עשיר? כי מגיע לי. אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות חילוף, אין שום בעיה, יוסף. מלא סיפורים בהיסטוריה שהקדוש ברוך הוא עשה חילוף. העני קיבל את העושר של העשיר, והעשיר נהיה עני. אין סוף סיפורים. אם לא הייתי רואה את זה במו עיניי, מה שהרבה אומר, שמה העשיר אומר, למה הוא עני? כי מגיע לו. שמשמור איזה מחשבה זאת. לחשוב על יהודי אחר שמגיע לו להיות עני, חס שלום, לחשוב על יהודי אחר מגיע לו להיות חולה, או מגיע לו כך וכך, חס ושלום. מה אנחנו, המנהל חשבונו של הקדוש ברוך הוא? מה זה העסק שלנו? מה זה העסק שלנו? אני לא מנהל חשבונו של הקדוש ברוך הוא, הוא יודע טוב מאוד לנהל את העולם. הקדוש ברוך הוא יודע מצוין לנהל אותו, הוא לא צריך אותי לעזרה. יש הרבה אנשים שעוזרים לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. נותנים לו עצות, חושבים על השני שמגיע לו ככה וככה. מה זה? פרק י' ב' בתניא, מיד איך שעולה לו מהלב אל המוח, מיד מסלק אותה למוח שליט על הלב, מיד, איך שעולה לך מחשבה לא טובה על יהודי אחר, מיד מסלק אותה. יפה, הצעה טובה אילנה. רק שתדעו שהקדוש ברוך הוא רוצה להבין לנו משיח יותר ממה שאנחנו רוצים. המשיח עצמו רוצה לבוא יותר ממה שאנחנו רוצים. אבל פה נגיד מילתא דבדיחותא. הנה השתבח שמו לעד, הגיע המשיח. ואז כמובן, מי מגיע אל המשיח ראשון? מגיע איזה ראש ישיבה חשוב. אתה
תודה רבה טובה, שתהיה לכם הרבה כוחות לקדושה. ואז מגיע ואז מגיע ראש ישיבה חשוב, והמשיח שואל אותו, נו, תגיד איזה דבר תורה. אז הראש ישיבה אומר איזה בלבול, איזה דבר תורה, ככה משהו. אז המשיח אומר לו, מה? אני המשיח, זה מה שאתה אומר לי? הוא אומר, אם הייתי יודע שאתה בא היום, הייתי מכין משהו יותר טוב. אחרי זה בא איזה תלמיד חכה, גם כן, המשיח אומר לו, נו, תגיד איזה דבר, תגיד לו איזה דבר תורה. אז גם אומר איזה דבר תורה. המשיח אומר לו, מה זה? אני המשיח, אם היית אומר, תגיד איזה משהו חזק. הוא אומר לו, תראה, אם הייתי יודע שאתה בא היום, הייתי מכין משהו יותר טוב. עד שבא איזה חסיד אחד, לא גאון מי יודע מה, שמח, וכן. אז, אבל אם אני זה, אז אני קלקל את הבדיחה, תקשיבי. אז הוא בא עם בקבוק וודקה, ורק על התחתית יש טיפה משהו, והוא עם כוסיות, נותן כוסית למשיח. אז המשיח שואל אותו, מה, אני המשיח, מה אתה מביא לי את השאריות של וודקה מהתוועדות? למה אתה לא מביא בקבוק חדש? אז החסיד אומר למשיח, תשמע, משיח, תשמע, תשמע, משיח. כל יום אנחנו אומרים לחיים לחייך. כל יום אנחנו אומרים לחיים לחייך. אם היית בא מחר, אפילו את זה לא היית מקבל. ענק. אז זה הכל השאלה של הכנה, הכל זה שאלה של הכנה. היה סיפור מהרבה, מן הסתם רובכם מכירים את הסיפור הזה. היה ילד ליטאי שהלך בארצות הברית לקמפ ישראל, לגן ישראל. והרבה, אתם יודעים שהרבה פעם אחת הופיע בגן ישראל לילדים ודיבר לפניהם. ואז הילד בא כולו באורות הביתה, ואומר לאבא שלו, אבא, אתה יודע, עוד מעט מגיע המשיח, קרוב מאוד. אז אבא שלו אומר לו, למה אתה אומר את זה? הוא אומר, הרי במלובביץ' היה אצלנו בקמפ, בגן ישראל, והוא סיפר לנו. אז אבא שלו אומר לו, מה, גם אני מספר לך כל יום. הרי אנחנו אומרים כל יום בתפילה, הרי בסוף התפילה, בסידורים האשכנזים יש את זה, הרי אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה עם כל זה בכל יום מחכה לו שבוע. 13 העיקרים של התפילה, של הרמב״ם, זה מופיע בסוף הסידור של האשכנזים. למה אנחנו לא אומרים את זה באמת? הנה. אז אבא אומר לו, אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה. אז הילד אומר לאבא, כן, אנחנו אומרים, אבל הוא מתכוון לזה באמת. ילד חכם. אמיתי. אנחנו גם יכולים להגיד את זה? יכולה להגיד, מה זה? את אומרת תורה, זה רמב״ם, זה 13 העיקרים של הרמב״ם, זה מותר לך. אולי לנו זה בסילון, אני יודעת למה... כי אנחנו מאמינים במשיח, בפועל, לא? אבל מה זה? נשים לא אומרות תיקון חצות. הרב, אפשר שאלה? הרב, אפשר שאלה? לא צלחתי. נזכרתי בשאלה, הרב. כן, כן, תשאל. מותר לשמוע מוזיקה? אני לא מבין, אני שומע ברדיו, דוגמה, רדיו דתי, זה מוזיקה כאילו עם גיטרה או משהו, זה לא ווקלי. לא. מוזיקה ווקלית מי"ז בתמוז עד אחרי תשעה באב, עד י"א כמעט. זה רק מוזיקה ווקלית. אוקיי, בסדר.
בית המקדש נחרב. אבל יש חתונות, חינות וכאלה, מה? כן, שמים מוזיקה והכל. אין חתונות, איזה חתונות? אין חתונות. מה זה, מה זה? מישהו התחתן בין י' ז' לתמוז לתשעה באב? אני שמעתי שמחבר אתמול אמר שאחותו מתחתנת, הוא קיבל כאילו אישור מיוחד מהרב בגלל הקורונה. יש ככה, תקשיב טוב, יש כאלה דברים, וגם אם יגדימו אחר ברחמים, זאת אומרת שאם מישהו מצא אישה, בר מצווה זה משהו אחר. גם כן, אבל בלי מוזיקה, בלי כלום. בלי מוזיקה. ברית מילה זה גם בלי מוזיקה. בלי מוזיקה. אז אם יש, אם מישהו רווק זקן ומצא אישה, עכשיו יש חשש שהוא י... עכשיו... עכשיו יש חשש שהוא עלול לאבד את השידוך הזה, אז יש כל מיני היתרים. אבל זה לא תקופה טובה לי, מי רוצה להתחתן בשלושת השבועות? מה זה? חורבן בית המקדש. כל הצרות שלנו בגלל חורבן בית המקדש. כל הצרות. כן, אבל אם הוא יאבד את הזיווג שלו. אבל בעיקרון לא מתחתנים. בעיקרון לא מתחתנים. בסדר, אבל... אם זה יהיה בזמן אחר, אז זה יהיה כן שלא. לא מתחתנים, זה לא זמן להתחתן. ואיזה מין חתונה זאת תהיה? בלי מוזיקה, איזה חתונה זאת תהיה? איזה, מה יהיה שם? ווקלית, זה יהיה חתונה. הרב, שאלה קטנה. הרב, שאלה קטנה. אם אתה מוזמן לחתונה או לחינה, דרך אגב, יש כאילו לחינה דווקא איזה שלפני, בדיוק לפני יומיים, ואתה יודע שיש שם מוזיקה, לא ללכת. אז אתה לא הולך. אפילו אם זה משפחה קרוב, כאילו... אתה יכול לבוא, להגיד מזל טוב, לתת את המתנה, ושלא יראו אותך תשתוף. או, גם נכון, נכון. צודק. תראה, הם יראו את המעטפה, הם יהיו שמחים. לא, גם אני בסדר, אתה צודק, אבל אני יודעת מה אתה צודק. תבוא, זה, תשמח, תהיה בריא. נכון, וללכת בקטע של התשעה באב, נכון. סבבה, הרב. מסתדר יופי. טוב, בסדר, היות והגיע הזמן, אז אנחנו נעצור פה, ומי שלא ראה... השם ייתן לך בריאות, הרב, השם ייתן לך בריאות וכוח, ממש, אני מברכת אותך מכל הלב, בזכות הצדיק משטפנה שארגנתי עשה אתמול, וכולם תרמו, ייתן לך בריאות וכוח. אמן, אמן, אמן. אמן, אמן.